יש רגעים שבהם טכנולוגיה מפסיקה להיות חדשנות והופכת להיות תקווה. Up and Ride נולדה מתוך רגע כזה. דוקטור עמית גופר, ז"ל, משותק מהצוואר ומטה, חלם לעמוד שוב. לא כדי ללכת, אלא כדי לזכור איך זה מרגיש להיות בגובה העיניים. החלום הזה הפך לעשור של פיתוח, כיסא רובוטי שמעלה את האדם מישיבה לעמידה בלחיצת כפתור, שומר עליו יציב גם בשיפועים חדים, ומעניק למשתמשים תחושה שאף מכשיר רפואי לא מצליח לתת, עצמאות אמיתית. מאחורי המערכת הזו יש לא רק הנדסה מורכבת, אלא סיפורים של אנשים שמשנים את חייהם. מי שנאמר לו שלא יוכל ללכת, הוא מצליח לעמוד. מי שעד אתמול הסתכל על העולם מלמטה, הוא מגלה שוב איך הדברים נראים כשהם מביטים ישר בעיניים. לאה וייסמן שלר, מנכ"לית חברת Up and Ride רובוטיקס, שלום. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. יש לי שאלה אחרת, אבל אני רוצה לשאול אותך דבר אחר. איך זה להיות שייך לסטארט-אפ או לטכנולוגיה, שלא רק משנה את העולם, משנה חיים של אנשים? אז אני חייבת להגיד לך שזה סיפוק אדיר, כי ברגע שאתה רואה בן אדם שעד עכשיו לא הלך, אלא ישב, וכל הזמן יושב, ונעמד, אתה רואה את החיוך על פניו, זה... כי אתם לא מחזירים אותו ללכת. נכון. זה לא שם. יש לנו גם פה כל מיני סיפורים, טכנולוגיות שמנסות להחזיר אנשים, נכים, משותקים, ללכת. אתם פשוט גורמים לא להיות בגובה העיניים, לעמוד. נכון, לא רק לעמוד, לנסוע בעמידה, לנסוע ביציבות ובבטיחות, וגם להקנות לו ביטחון שהוא מסוגל. הוא מסוגל לנסוע, הוא מסוגל להתנועע, מה שעד עכשיו לא היה לו את האפשרות הזאת בכלל. יש אצלנו כן, לדוגמה, מישהי שעדי, לדוגמה, שהיא כן חזרה ללכת, שהרופאים לא נתנו לה סיכוי בכלל לחזור ללכת, אבל בגלל שהיא צברה את העוצמה הזאת של איך זה לעמוד ולהתנייד בעמידה, קיבלה ביטחון עצמי, וזה נתן לה המון במנטליות שהיא מסוגלת. והיא עשתה פעילות, והתאמנה, ובסוף עכשיו היא התחילה ללכת, צעדים קטנים. את מגיעה בכלל מעולמות קודמים של צנתורים, שתלים, פתרונות רפואיים מורכבים. מה התפקיד, מה המקצוע שלך במהות? אז יש לי תואר ראשון בהנדסת מכונות, ותואר שני בהנדסה ביו-רפואית, והמומחיות שלי היא לקחת סטארט-אפ משלב של קונספט, ולהביא אותו את כל השלבים עד שלב של מכירה. אז מה התעסקת קודם? וההתעסקות הייתה בתחום הקרדיולוגי והקרדיו-וסקולר, וזה לפתוח סטארט-אפים בתחום של מסטה מלאכותי, ניטרלי, שמשתילים אותו בצנתור, או שתל אחר שמשתילים אותו לצורך אי ספיקת לב. והתחום הזה של הקרדיו-וסקולר הוא תחום הפירות שאתה רואה אותם הם שנים קדימה. או רואה או לא רואה. ופה במקרה הזה אני זכיתי להצטרף לחברה הזאת לפני כשנה, ולראות אנשים מחייכים באותו רגע. יש גם חיבור אישי לתחום הזה? זה בא מחיבור אישי או מקרי? מבחינתי זה מקרי, אבל... כי הרבה פעמים אנשים באים, זה אצלהם בסביבה, חברים, משפחה, אנשים שהם מכירים, ופתאום זה מביא אותם לשם. נכון, אז היזם שלנו, ככה הוא התפתח מה-Rewalk, שזה היה היוזמה הקודמת שלו, ל-Up and Ride, כי הוא היה צריך את זה בשביל עצמו, כמו שאמרת בהתחלה. דוקטור גופר, זיכרונו לברכה, דוקטור עמית גופר, נכון. ומבחינתי, כל הסטארט-אפים הרפואיים, כרפואה, הדבר הזה של לעזור לאנשים, לטפל באנשים... אז המורשת שלו עדיין מובילה אתכם עד היום, המורשת שהוא השאיר. נכון, נכון. הוא השאיר לנו את המורשת שאנחנו רוצים בחברה לגרום לאנשים לחייך. וזה שהם נעמדים, ואתה רואה את החיוך שלהם, את הסיפוק שלהם, זה הסיפוק שלנו. מה קורה בתוך המערכת שבן אדם סוף סוף מצליח לקום? איך נראה הקסם הזה מבפנים? אז המערכת בנויה משלד רובוטי, שיש מערכת יציבות, שבכל רגע נתון המערכת יודעת לייצב את השלד הרובוטי, גם בתנאי שטח שהם קצת יותר מסוכנים, כמו תנאי שטח של סביבה עירונית, וגם בבית, אבל היכולת הזאת שכל הזמן המרכז הכובד תמיד נשמר במרכז הכיסא, גם אם אתה במצב עמידה, גם אם אתה במצב ישיבה, גם אם אתה במצב שכיבה, מרכז הכובד תמיד נשמר בעזרת המייצבים, עיצוב אוטומטי שיש לכיסא. אז יש פה מכניקה, אבל מעבר לזה, כשהדברים האלה יקרו, יש גם אלגוריתמים שעושים את זה. זאת אומרת, זה גם עניין מחשובי. נכון. אז המוצר הזה מוצר מולטי-דיסציפלינרי, יש פה גם תוכנה ואלגוריתם ומערכת בקרה, וגם חומרה וגם מכניקה. הכל ביחד מסתדר לכדי הכיסא הרובוטי. אוקיי, אז בן אדם יכול בעצם לבד לקום, לזוז, לנוע גם בשטחים שהם פחות צלולים. זאת אומרת, זה גם ג'יפ בכביש וגם ג'יפ שטח, נקרא את זה ככה. והנקודה היא הרי יש כיסא גלגלים, יש כיסא גלגלים חשמלי. אז יכולים להגיד לך, אוקיי, יש כיסא גלגלים, מה ההבדל?
ההבדל הוא שהבן אדם עומד. שהבן אדם עומד, וזה בדיוק ההבדל. אתה יודע שמספר תמותה, מספר 4, בכלל, האנשים זה אי פעילות ספורטיבית. אנחנו יכולים לקום ולעמוד ולהחליט שאנחנו עושים פעילות. בן אדם שיושב בכיסא גלגלים, הוא לא יכול, ובעזרת הכיסא שלנו, בלחיצת כפתור, הוא נעמד, הוא יכול לעשות פעילות ספורטיבית תוך כדי עמידה. עכשיו, יש לנו משתמש שיוצא החוצה כל יום ביחד עם מאמן כושר, והוא עושה פעילות ספורטיבית במתקני הכושר שיש, הציבוריים. זה מדהים לראות אותו עומד, יציב. הוא טוען שזה פשוט ממכר. זה נראה ככה, אנחנו רואים את הוידאו רץ ברקע כשאת מדברת, אבל זה גם משפר זרימות דם, עיכול, פצעי לחץ שנוצרים מישיבה ארוכה. מה ההשפעה הכי מהותית מזה שבן אדם עומד, מצליח לעמוד בחזרה? איפה זה הכי משפיע עליו? אז אני לא יכולה להגיד לך מה הכי משפיע, כי יש פה מכלול של דברים שמשפיעים, גם ברמה הקלינית, כמו שאמרת, יש הרבה מאוד בעיות של פצעי לחץ, בעיות של דלקות בדרכי השתן, שזה מאוד משפר ככל שאתה עומד, וגם ברמה הפסיכולוגית. ברגע שבן אדם נעמד והולך עם החבר שלו בשביל, בגובה העיניים, או יושב ישיבת בר, בבר ואוכל ביחד עם החברים, זה משנה את המנטליות של הבן אדם. בן אדם הופך להיות עם מוטיבציה לחיים. זה גם פיזי, אבל זה גם נפשי. נכון. זה נותן לו סוג של אור. גם פסיכולוגי וגם קליני. זה משנה לו את המהות של החיים. טוב, יש סיפורים מרגשים של משתמשים שלא חשבו אפילו שיוכלו להזיז ג'ויסטיק, אוקיי? נכון. לא יכולו... ואז נעמדו לראשונה. יש סיפורים שאת בטח לא שוכחת, כי אתם עובדים גם, אנשים כבר משתמשים בזה, או שזה מוצר עדיין בפיתוח? לא, אז המוצר כרגע נמצא כבר בייצור וגם במחירה. זה השלב שלנו, ואנחנו באמת נתנו את הכיסאות לכמה וכמה משתמשים פה בארץ. יש כ8 משתמשים שמשתמשים כרגע בכיסא, כמה מתוכם הם פצועי צה"ל, ובאמת אחד הסיפורים שאתה סיפרת כרגע זה שעד שהמשתמש לא ניסה את הכיסא, אף אחד לא ידע שהוא מסוגל להזיז את הג'ויסטיק, וברגע שהוא הבין שהוא גם יכול לעמוד, זה בכלל פתח לו פתח לחיים. הוא יכול לעבור מהמיטה לכיסא הזה? נגיד שהוא נמצא, או ש... איך זה קורה פיזית? כאילו, איך הוא מגיע אז יש מעברים, קודם כל, הכיסא בנוי ככה שהידיות מתרוממות. או שהוא קודם כיסא גלגלים, הוא יכול להיות עם כיסא גלגלים, או שזה לא קשור? לא, הוא יכול לעבור מהמיטה. יש מעברים. זה לא מין סופר רובוט כזה, שהוא כיסא גלגלים, עכשיו הוא הופך להיות... לא, הוא לא יכול להעביר, הכיסא הגלגלים לא מעביר אותך מהמיטה, כן, אתה לא. צריך את העזרה. יש אנשים שמשתמשים במנוף, יש אנשים שיכולים לעשות את זה בעצמם, אבל הכיסא יש לו את התנאים למעבר ממיטה לכיסא, או מכל מקום לכיסא, אבל אתה צריך להיות אקטיבי בשביל זה. אפשר להסתובב עם זה גם בתוך הבית? בטח. אתה יכול להסתובב עם זה בבית, אתה יכול להשתמש גם בדברים שיש בבית, כלומר, בארונות הגבוהים, למשל, ולהוציא דברים שמעולם לא הגיעו לשם אנשים שמשתמשים בכיסאות גלגלים. אבל כן אולי אפשר להשוות את זה, חוץ מהאלגוריתמים והתוכנה המתוחכמת שיש בפנים, הרי כשהומצא כיסא גלגלים עם מנוע, זה היה Game Changer לנכים, כי עד עכשיו הם צריכים לגלגל את זה עם הידיים, ופתאום יש להם, הם יכולים עם הג'ויסטיקים לזוז לכל מקום. אבל עכשיו שהם יכולים לעמוד, זה ממש קפיצת מדרגה. נכון. זה ממש קפיצת מדרגה, כי כמו שאמרתי, אתה יכול גם לעשות עוד פעילויות חוץ מזה, אתה יכול לעשות ספורט עם זה, אתה יכול לטייל עם זה, אתה יכול להתנועע עם זה בחופשיות, לשבת, אם נמאס לך, אתה יכול להתיישב, אתה יכול להרים את הרגליים, זה כיסא גלגלים לכל דבר. אבל בעמידה. גם בעמידה. גם בעמידה. כן. אז אני חוזר לסיפור, את זוכרת את איזשהו סיפור, איזו תגובה של מישהו שניסה את זה פעם ראשונה, איך הוא הגיב? כן, אז יש לנו חולי טרשת נפוצה, כי יש לנו מנעד רחב של אנשים שמשתמשים בזה. אז חולה של טרשת נפוצה, לדוגמה, שהוא קיבל את הכיסא ופשוט קם לתחייה, הוא אומר שזה משנה לו את החיים, הוא מכור לזה, הוא יוצא כל יום לעשות פעילות כושר עם הדבר הזה, הוא נוסע עם זה לתל אביב, עלה עם זה על אוטובוס, הוא נהנה מהחיים. עלה עם זה לאוטובוס? כן, עלה עם זה לאוטובוס. הוא בחור שהוא באמת, הוא נהנה מהחיים. הוא אומר, אתם שיניתם לי את החיים. מדהים לראות את זה. ויש לנו את עדי גם. עדי גם, כמו אמרתי בהתחלה, אבל אני אספר את זה שוב, כי זה מקרה באמת שאנחנו כולנו צריכים ללמוד מה זה כוח רצון. ברגע שהיא נעמדה, היא הייתה 4 שנים משותקת לכיסא גלגלים, ואף אחד לא נתן לה סיכוי להתחיל ללכת. וברגע שהיא נעמדה על הכיסא הזה, והבינה שהיא מסוגלת גם לזוז, נתן לה ביטחון שהיא ממש מסוגלת. היא היום מצליחה כבר ללכת. והיום היא הולכת, וזה אחד הסיפורים הכי מדהימים בעיניי. לא לוותר. החברה הזאת הרי מייצרת את זה בארץ, את הכיסא הזה, נכון? אתם מייצרים אותו פה, שזה גם סוג של אתגר.
איך זה? את כל העיצוב התעשייתי, הכל קורה פה? נכון, הכל קורה פה. יש לנו מפעל, אני קוראת לזה מפעל ייצור. היום אנחנו מייצרים כ5 מערכות בחודש. אנחנו מאושרים גם על ידי FDA, גם על ידי CE. יש לנו ISO למפעל ייצור שלנו. הכל נוצר אצלנו, החלקים כמובן נקנים ממקומות שונים, אבל ההרכבה עצמה והייצור נעשית אצלנו. מתי זה יקרה שזה יהפוך מפתרון יחידני לסטנדרט טיפולי? זאת אומרת, אתם גם נכנסים להיכנס לשוק האמריקאי עכשיו מן הסתם. נכון. מתי זה יהפוך ממשהו יחידי בוא תקנה למשהו טיפולי? אז אחד הדברים שאנחנו מנסים לעשות גם פה בישראל, זה להכניס את הכיסא למכוני שיקום. יש לנו כיסא אחד כזה במכון שיקום, שאנחנו ממש מבינים שהכיסא יכול לתת כלי טיפולי לכל מיני מטפלים, לעבור בין תחנות לתחנות ולייעל, לחשוב בצורה יצירתית איך אפשר לשפעל יותר טוב את המערכת הקלינית. והמטרה שלנו להגיע לארצות הברית ולקבל שיפוי רפואי בארצות הברית, ולהכניס את זה כחלק מההחזרים שהבן אדם מקבל. אתה לא תמיד שזה כיסא יקר. נכון. כמה עולה כזה כיסא? תלוי איפה אנחנו נמצאים, אבל בעיקרון הכיסא הזה הוא ככל כיסא אחר בשוק, באזור ה-50,000. אפשר לקרוא לזה כיסא בכלל? אני לא יודע אם לקרוא לזה כיסא, פתאום אמרתי כיסא ואני אומר, זה לא כיסא. אנחנו קוראים לזה מכשיר רובוטי. זהו. מכשיר ניידות רובוטי. אבל לפעמים זה קצת גם מוריד, כי הוא באמת מתפקד ככיסא לכל דבר. יש לו המון פונקציות. חוץ מהמידה, אנחנו מדברים עכשיו על המידה, כן. אבל יש לו פונקציה של, למשל, יש אנשים שיש להם בעיה של הדם, של לחץ דם, שהוא פתאום יורד כשהם נעמדים. אז הכיסא יש לו את היכולת בכפתור לרדת ישירות למצב של שכיבה. דבר נוסף זה טילד, שיש איזשהו שיפוע מסוים שהכיסא יודע לתת. להרים רגליים, להוריד את הגב. בעולמות ה-AI שמתפתחים, ואמרתי, אנחנו בקטע שלך לא נגיד מילה על AI, כי אתם לא שם, אבל אני מאמין שאם תתרצו לפתח את הדבר הזה לעוד מקומות, אתם בטח, איך את רואה אחרי שתקבלו אישורים ותצאו לשוק, איך את רואה את המכשיר הזה בעוד 5 שנים? מה עוד צריך לעשות כדי שהוא יעלה שלב? אוקיי, אז כרגע יש לנו את האישורים לצאת כמו שזה עכשיו. ואנחנו באמת, השלב הבא, קפיצת מדרגה הבאה, היא לפתח כיסא שהוא חכם יותר, שהוא יודע לעבור ויודע לחוש את השטח, יודע לכוונן את עצמו, ולעבור למשל דרך מחסומים, או לנבא מראש מה הוא הולך לעבור. והדבר הבא בתור זה באמת להכניס גם את ה-AI. זה לא ישר נכנס ל-AI, זה בשלבים. אמרתי לך, בסוף את תגידי. נכון, להכניס את ה-AI, שהוא בעצם לומד את המשתמש, הוא יודע לנטר את הפעילות הקלינית שלו, אבל פה אנחנו נכנסים לרגולציה רפואית, שזה מאוד מורכב, ויש שלבים. אתם עושים דבר מדהים, כל הכבוד. אמרתי לך, אין דבר טוב שמשלב, דבר עסקי, אבל גם שמציל אנשים ועוזר לאנשים לחיות יותר טוב. אז זה מושלם, וכיף, אני חושב שאת נהנית לעבוד, זה כיף לעבוד בזה. נכון, לא רק אני, כל אחד בחברה שלנו. ברור שכל אחד, את מייצגת אותם כרגע. נכון, אבל כל אחד מגיע עם כזה סיפוק ורצון לעזור לאחרים, שזה מה שמניע. חששת מהרעיון, היה קשה? סליחה? חששת מהרעיון, היה קשה. אתה עכשיו מביך אותי. זה תפקידי, להביך אנשים. היה כיף לדבר על דברים שאתה אוהב. גם לי היה כיף לדבר איתך. תודה רבה שבאת. תודה.